ומה קורה חברים? כאן יובל, אתם יכולים לסרטון חדש, ובטח אתם שואלים את עצמכם מה זה הרקע הזה מאחורי. אז כן, היום אנחנו הולכים לעשות מסלולים של כדורגל, כמו שאתם יכולים לראות כאן. חכו, אבל אני רוצה לדבר איתכם על נגיף הקורונה. וכל אתם תפציצו בלייק! בקשר לנגיף הקורונה, אני הולך לעלות הרבה יותר סרטונים עכשיו. אני הולך לעשות הרבה לייבים. הרוב הסרטונים שלי יהיה לייבים, ומקווה מאוד שתענו מזה. תישארו בבית, אני מבקש את הצופים שלי. אני לא רוצה שתאכלו בקורונה, אני רוצה שתמשיכו לשפוט ותמשיכו להפציץ בלייק. ואני לא יודע מה להגיד כבר, קמתי ערני, ואני רוצה כבר להתחיל בזה. אז יאללה, בואו נתחיל. קודם כל, אני כאן. קודם כל, פה בהתחלה, אני עושה פה סללום עם הכדור. סללום, ואז פה אני עובר, עושה שמינית, עושה 8, עובר כאן, שם את הכדור כאן, ואז בועט אל השער שפה. ואם זה קורה פני, ואם אני מחטיא, אני נפסלתי בכל התרגיל לגמרי. אז עכשיו אני אראה לכם דוגמה למה שעשיתי עכשיו. אני עובר פה. שנייה, אני ממתין פה סרטון. הלו. אוקיי, תחתי. אני ממשיך, עובר פה. עובר. שמיניה. אני הולך לכדור, פס לשם. לא החטאתי את זה. אוקיי, זה מה שהיה עכשיו. עכשיו בוא נעבור אל הרגע האמיתי. חברים, תפסיצו בלייק. המטרה שלנו, אני יודע שיש חופש, אז אני נותן לכם מטרה. כן, 10 לייקים. אני רוצה להגיע ל-20 רשומים לערוץ. כרגע יש לי 14, אני מאוד מודה לכם על 14 האלה. וזה בשבילך, זה שצופה בי, עם העיניים הכחולות. ועכשיו בואו נעבור לתרגיל הבא. רגע, נחזור אליכם עם התחנה הבאה. וחברים, חזרנו אליכם. הנה, כמו שאתם רואים, הקבתי כאן תחנה חדשה. עכשיו אני אסביר לכם מה עושים. טוב, פה אני צריך לראות את הכדור הצידה, ואז 1, 2, חוץ מהזה. ואז פה יש כאן עוד אחד כזה, ומקפיץ מעליו, ואז מפקיע גול. עכשיו, בואו נעבור לתרגיל האמיתי. ופה, בעצם על החומה. vamos! ונחזור אליכם בתחנה הבאה. וחזרנו אליכם. קבתי כאן עוד תחנה. וכאן, מי שצריך לעשות זה לעשות סקילים. כן, ואני הולך לעשות סקילים שלימדתי בסרטון. חלק א' וחלק ב', כולם לכו לצפות ותפציצו בלייק. ועכשיו בואו נתחיל. נעשה את תרגילים, לא משנה עובר את זה. וגם כשאני אגיע לחלק של הביתה, אני אבעט כמו שלימדתי. גם אני אעבר אותו ככה. ככה. ו1, 2, הופה. 1, 2, הופה. פשלה. פה אני גם עוברת 1, 2, אוקיי, זה הניסיון. עכשיו אני אראה לכם חלק אמיתי. נעשה את זה פעם בלי חלקה. לא, אף כדור, פאק. לא משנה. חברים, נעבור אל התרגיל האחרון.
וחברים, חזרנו אליכם שוב פעם. קפתי כאן תחנה, שהיא בעיקר דריבלים. אין לך להביא את הכדור. כדור פה. עכשיו חברים, ולמה אנחנו מתחילים בסיפור בסרטון. מה שאתה לעשות זה, לעבור דרך החור הזה, ודרך החור בנעליים האלה, ואז תשאיר את הכדור כאן, ופס, תוך השער. צי! משמרת. עכשיו, נעבור אל תרגיל האמיתי. נעשה את זה פעם נוספת. גיפה שנות. טוב, לא משנה, אני לא משנה. חורותי אותה. מאוד שהחטאתי. ועכשיו בואו נלך לסיכום הסרטון. חברים, אם יהיה היום 3 לייקים, בבקשה, אם מתחנן אליכם 3 לייקים, אז אני אעשה סרטון מחר גם. וחברים, ממש, אני אפרד עוד מעט, בגלל נגיף הקורונה נעלה יותר ולוגים, ונתראה בוולוג הבא, שגם יהיה לייב.